חברים, כאן אורי בסרטון הראשון שלי של סורגים בכיף, והיום אני הולך ללמד אתכם איך מעלים עיניים בשתי מסרגות. מי שלא יודע, העלאת עיניים זה כמו להעלות לולאות, בסריגה עין זה לולאה. אז אני קודם כל רוצה להגיד תודה רבה לאיתן שהולך להיות הצלם שלי בכל הסרטון, אני הולך לשלוח קישור בתיאור לערוץ שלו, ועכשיו אני מקווה שתהנו. מתחיל. אוקיי, אז כמו שראיתם רק הבאנו מעמד, כי לא היה נוח שאיתן יחזיק, אבל תודה רבה לו בכל מקרה. אז להעלות עיניים זה כמו לסרוג רק את השורה הראשונה, כמו שפה אנחנו רואים בשורה הזאת, בכובע שהכנתי, שפה את זה השורה הראשונה, זה העלאת העיניים. זה יהיה סרטון קצר מאוד, כי זה רק ההתחלה. אז מה שעושים, משאירים חוט פה בקצה, בעובי כזה, מלפפים על יד שמאל ככה את החוט, תופסים את המסרגה ככה, כאן, מעבירים אותה מכאן, מתחת לפה, מעל לפה, ולבפנים. עין ראשונה. עכשיו עין שנייה, שוב פעם, מתחת לפה, לבפנים. מה הקשר איתם? ככה. וככה מעלים את העיניים, מעלים כמה שרוצים. עכשיו אני הולך לעצור את הסרטון ולהראות לכם איך זה נראה אחרי שהעליתי הרבה עיניים. אז העליתי כאן 25 עיניים. בסרטון הבא נלמד לסרוג עין ימין, יש כאלה שקוראים לזה עין סרוגה, ובסרטון הבא נלמד לסרוג עין שמאל, שזאת עין אחורית. ועכשיו ניתן לאיתן את הכבוד להגיד את הסיום. קדימה. אוקיי, לסיום, אני מקווה שנהנתם מהסרטון של אורי. אורי, אתה יודע לסרוג ממש מגניב. אז אם אהבתם את הסרטון הזה, תשימו לו לייק, תרשמו לאורי לערוץ, גם לי, איתן קריאיטיב, קישור בתיאור. יאללה, ביי. ביי.